Алло. Да, я здесь там, в Бекнуцевке, здесь от Германа. מי כאן מבין קפקדית שירים את היד? מי מבין קפקדית שירים את היד? אוי, יש הרבה שמדברים קפקדית. صوب الشرم اختار سنگ جوری چون کلمه را طالب را بطور کلمه موری وش بیدرا کنی که سمیم و پدرکه داره اشتغلها الشيورا هذه شريط احمد جلاكر خذوها للصوة كي انبرا وشني كوغر دا ربي ארגון היקר מאחל קודם כל ערב טוב לכולם וכולם שבאו לשמוח בשמחת התורה, והוא מאחל שבעזרת השם בספר תורה הזה יקראו רק בלב שמח, שיהיה רק לשמחות, ויהיה רצון של הרב ירבו הרבה תלמידים לרוב. אמרה חובה חוכמה ודרוותי שבע خدا همش مرا اضرو بازماز الطريق تركي همش تمام سميت دكتور بلاركه دورا اما خداش مرا اضرو بازماز مستوكا обязательно ты только خداش مرا جانا אני מאחל לכל אחד ואחד מכם שיהיה לו את האפשרות לתרום כל אחד בפני עצמו ספר תורה, אבל אני מזהיר אתכם גם שיהיה לכם את האפשרות לעולם אל תשכחו לתרום ולעזור לתורה הקדושה. מה אתה אומר לשמו ג'ינסובי? פסטה? חודות מגי, שמו עיל לשמו? העיר רבי. אם עדש עמד כמורי, כתוב לשמו. هم میگیشون رو خستنی ادش گرد کی همیشه خستنی گرد شما הוא מאחל לרב הרבה בריאות והצלחה, והוא מאוד ישראל מהציבור הרחב שוודאי אוהבים מאוד את הרב אדלר מאוד, ויהי רצון שתמיד לעולם העד רק יאהבו אותך ויהיה לך כל טוב לעולם העד. אני רוצה להגיד לכם, אני לא יודע כמה הקהל אוהב אותי, אבל אני מאוד אוהב אתכם מעל ומעבר לחיים וחיים. את כל אחד ואחד מכם אני אוהב אהבה גדולה, תזכו לחיים טובים וארוכים. החיים וחיים, אני רוצה לקראת סיום, אנחנו עוד מעט נמצאים בעזרת השם. וכמו כל דבר טוב בחיים, כל דבר טוב, יש לו גם סוף. צריכים אחרי גם ללמוד תורה. גם ללמוד תורה. וצריך לסיים. כמו כל דבר טוב, עוד מעט אנחנו הולכים לסיים. רבותיי, לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה, רבותיי, להודות לכל המתנדבים והמתנדבות שעסקו פה הערב כדי להכין את הסעודה הזאת. הסעודה הייתה טובה, רבותיי? איך הסעודה? אני רוצה להודות לכל אלה שהתארגנו. כמובן שגרמן תרם את הכסף לסעודה, אבל מי שתרם כאחד, ציון סבא, ויאיש עמר, ופנינה פרץ, ורבקה בוכניק, ועוד רבותיי. הקדוש ברוך הוא אנחנו אוהבים
это напротив. להגיד כמה מילות לכבוד הקהל הקדוש ולכבוד את תפילת החגים, אבל בעיקר לכבוד ספר התורה הקדוש. Будьте вам забор. А что я получил? לא שמעתי.